ברוכות וברוכים הבאים לכנס הגיוון הרביעי של קו-אימפקט. השנה בחרנו להביט קדימה ולשאול איך בונים תרבות ארגונית שיש בה מקום לכולם. רק בשיתוף פעולה אמיתי בין מרכיבי החברה, יהודים וערבים, נשים וגברים, נוכל ליצור משק חזק, רלוונטי ואנושי. ומקום העבודה הוא ההזדמנות והבמה הראשונה שבו אם נדע לייצר עבודה משותפת, משם זה יחלחל לכל המקומות בחברה. אני מאוד שמח על השותפות שאנחנו מחזיקים עם הארגון. אנחנו רוצים להרחיב אותה עוד ועוד, נמצאים בשנה השישית לשותפות הזאת, ואנחנו רוצים להרחיב אותה עוד ועוד כדי להמשיך לצמוח ביחד. היום נלמד, נקשיב, נאתגר ונקבל השראה. נחלוק כלים, סיפורים, מסלולים ונחזור כולנו הביתה עם עוד סיבה לקום מחר בבוקר עם הרבה תקווה.